טוב, אז היום אני אספר לך את הסיפור על הפנתר שהלך למכון. לא. היה זה יום שישי בג'ונגל. הפנתר היה ער למה פנתר ג'וניור משום מה עשה לו טוורקינג על הראש בשבע הבוקר. בכל מקרה, הוא החליט לעשות את הפקה לי בבית, למרות שאין צורך, הוא יודע אני מגזרה שאתה לא בצבא. זה כולם אומרים, לא רק אני. ולפתע מגיע מהשיח עם הפנתרה רעבה ומעזה להגיד לפנתר. אולי תלך לחדר כושר, מאמי, אתה פוגע בעצמך. אמר הפנתר, למה יש לך בחדר כושר? מלא אנשים שלמדו בווינגייט מה שאפשר למצוא באינטרנט? טוב, טוב, אמרה הפנתרה, ומיד קפיץ קפוץ חזרה אל הג'ונגל. הפנתר המשיך בשלו, ומיד ישמע קריאה מרחוק. רוצה לעזור לי לנקות הבית? הלך הפנתר את החדר כושר. בחדר כושר, אלוקים יודע, לא מצויות החיות הכי חכמות בג'ונגל. כל מיני חדי קרן מעופפים שעל פני השטח נהנים מלהסתכל בראי, מתחת לפני השטח הם חושבים שבנות נמשכות לבנים עם שרים גדולים. בפועל רק בנים אוהבים בנים עם שרים גדולים. אבל אתה זה לא משנה לך, אתה... יכול להיות ש... עזוב, תתרכז בסיפור. בכל מקרה, הפנתר, שאין סיבה שהוא שם, כי הוא נראה טוב והכי חזק בחיות, ישב לחזק מפסעותיו למען יוכל לרוץ ולטרוף ילדים טובים. מתחזק ומתחזק לו הפנתר, ולפתע מגיח דוב לא מוכר, ומתחיל עם הפנתר דין ודברים. אמר הבונה אל הפנתר. אבל אמרת דוב. אתה רוצה שאני אלך? כן. אתה רוצה להגיד לי איזה חיות היו או לא היו שם, אני אלך. אמר הבונה אל הפנתר. אתה לא עושה תנועה מלאה. אתה פוגע בעצמך. התעלם לו הפנתר. הפנתר לא מחפש חברים חדשים. ממשיך הבונה. חבל, אם תמשיך עם התנועה הזאת, לא תצמח. הפנתר לא מעוניין הוא לצמוח, מעוניין הוא לברוח. לפתע, כמו מתוך אגדה, מגיעה סוריקטה את סוונת המכשיר. אחי, אפשר לעבוד פה איתך? אמרה הסוריקטה. בוודאי, ענה לה הפנתר. ממשיכה הסוריקטה, אני עושה מנוחות קצרות. אוקיי, אמר הפנתר. עושה סופר סטס. אמרה הסוריקטה בביטחון. בסדר, חזר הפנתר. מידע לא רלוונטי. אני לא אוהב בורקסים, נכון? אני לא מטריד אותך עם זה, נכון? אדון סופרסט. תלמד ממנו משהו, הוא ותיק. הצטרף הבונה. מה זה היה? קרב. אוקיי. לא הספיק להבין הפנתר איך שוב רב שיח נולד, ולפתע פונה אליו היק. היק בבית. אתה מזמן היית צריך לישון כבר. אתה יכול לשמור לי, שאל היק, 3,000 קילו העמיס היק על אפו ועל חמותו של הפנתר המסכן שבכלל לא מתחבר לז'אנר. למה מישהו אמר לי מה זה לשמור? אומרים לשמור, אני בא. אומרים לך לבוא, אתה בא? אותו דבר. אף אחד לא אומר לך מתי להפסיק לבוא, אתה מבין? אני לא מתחבר לז'אנר, זעק הפנתר, אבל שום דבר לא עזר. יק מוזר. אחר כך הוא גם רצה לשמור הפנתר, אבל הפנתר ראה כי לא טוב, מהר סליפרי סלואו הלך לשתות מים בנהר. מי הנהר לא מספיקים הם לחיות הג'ונגל, לכן הם מטבלות אותם בכל מיני חולות מתוקים כדי שיוכלו לגדול במהרה, והפנתר לא יאכל אותם, שהוא הפנתר הכי חזק בחיות הג'ונגל, גם אם זה לא נראה ככה, זה כוח מפרץ. בזמן שעמד הפנתר בתור, שמע הוא דרך הסנפיר שלו, אודות הטי-רקס שעושה אימונים בפארק אחד על אחד. בזריז ברח הפנתר מהמכון ולא חזר הוא. פה מוזר. ועוד חסרתי לך את הביקור במלתחות. תודה. לא עברו 5 ימים, וכבר מצא את עצמו הפנתר בקרחת היער עם אדון טי-רקס, משהו מיותר לגמרי, כן? חבל עם ידיות, 600 שקל. אם להחזיק ידיות היה עושה שירים, כל הרוקחים בסופר פארם היו שוורצנגרס. שוורצנגרס, אתם הולכים לישון? מתקלחים קודם. מתקלחים במיטה? חכמה. בוא נלך לישון לך. רוצה לרוקח?